שלום, סרטון הבא לאינטגרל משולש. התרגיל הוא חשב את האינטגרל המשולש של 1 חלקי 1 ועוד x ועוד y ועוד z, כל זה בשלישית, על התחום שהוא x ועוד y ועוד z קטן שווה מ-1, x, y וz גדולים שווים מ-0. אז כשאנחנו מתחילים תרגיל כזה, בואו נתחיל בלסרטט אותו. כן? אז בואו נתחיל באיזשהו סרטוט. סרטוט. אוקיי, בשביל לסרטט אני כמובן צריך שלוש צירים, ציר Z, ציר Y, ציר X, ובואו נתחיל עם הצורה הראשונה. אני לא רוצה עם הפנים שלה, רק רוצה לדעת מה השפה שלה. זה X ועוד Y ועוד Z שווה 1. X ועוד Y ועוד Z שווה 1, אז בואו נראה, זה מישור, אבל הכי קל לצייר מישור זה פשוט לקחת כל פעם את אחד המשתנים בתור 0 ולראות מה קורה ב... כל אחד מהמישורים שנותרו. אז אם z שווה 0, אז זה x ועוד y שווה 1. זה משהו כמו ישר כזה. אם y שווה 0, זה x ועוד z שווה 1. ואם x שווה 0, זה y ועוד z שווה 1. סך הכל אני מקבל את המישור הזה שהוא המשולש הזה, כמובן אינסופי, אבל אומרים לי פה x, y וz גדולים שווים מ-0, זאת אומרת בתומן הראשון, אז זה בדיוק המשולש ציירתי אותו. ואם אני רוצה את ההיטל, כי באמת ההיטל זה הדבר שהכי חשוב לי, אז ההיטל שלי זה המשולש כאן. שים לב שכאן הנקודות זה 1, 1, 1. טוב, אמרתי שההיטל זה הדבר הכי חשוב, כי באמת זה מה שאני צריך בשביל לבנות את האינטגרל המשולש. אז איך אני לוקח את ההיטל בלי להסתכל על הסרטוט, בלי לדעת לסרטט במרחב, כי יש אנשים שזה קצת קשה להם. אז אני מתחיל במשוואות הנקיות של x ו-y, עוד פעם ממה שמעתי זה על השפה, אז x ו-y גדולים שווים מ-0, אני מתכוון מה קורה כאשר הם שווים מ-0, אז x שווה 0 ו-y שווה 0, ואני רוצה לראות האם מסגרת לי צורה במישור x-y, רק מהמשוואות האלה. אז אם זה היה מישור, זה היה ציר y וזה היה ציר x, אז בוא נראה, אם אני רוצה את x שווה 0, אז זה מה שיש לי כאן על ציר ה-y, אם אני רוצה y שווה 0, זה מה שיש לי על ציר x, לא נסגרת לי צורה. אז איך אני בכל זאת אסגור אותה? אני פשוט אסתכל עכשיו על המשוואות שמעורבות עם z, למשל z שווה 0, אני לוקח את כל המשוואות, אני רוצה לראות מה קורה, מה אני אראה בהם במישור xy, ויש לי כאן את z שווה 1 מינוס x מינוס y. אני אקח את השני משוואות האלה ומסתכל מה קורה במישור xy, זאת אומרת בעצם יפתור אותם, אבל במילים של x ו-y, אני אקבל, אחרי שאני אציב פה 0, 0 שווה 1 מינוס x מינוס y, או במילים אחרות x ועוד y שווה 1, שזה בדיוק המשוואה הזה. אז אם אני רוצה עכשיו יש לי לגמרי את, כן, כאן אמרנו זה x ועוד y שווה 1, אני רואה את ההיטל מצוין, יש לי צורה סגורה, אז כמובן שזו אותה צורה שהייתי רואה גם במרחב, אבל אני יכול, כמו שאמרתי, להוציא את זה רק מהמשוואות, בלי להסתכל על הסרטוט המרחבי שלי. הדבר האחרון שעוד נשאר לי להגיד זה שאני רוצה, ואני אוציא את זה גם מהסרטוט המרחבי וגם מהמשוואות, לדעת, בגלל שאני מסתכל על ההיטל במישור XY, אז אני רוצה לדעת מבחינת הצורות מי בזד למעלה ומי בזד למטה, אז בבודדתי, יש לי כאן את השתי משוואות של זד, ו... איך אני מחליט מי למעלה מי למטה, או שאני מסתכל על הסרטוט, ואז רואה ש-z שווה 1 מינוס x מינוס y, המשולש הוא מעל z שווה 0, שזה מישור xy, אז אני אומר זה למעלה, או לפי זה, או לפי ההיבט הבא, אני מסתכל רק על המשוואות, ואז לוקח נקודה, נגיד את הנקודה 0, 0, בהיטל שלי. לוקח נקודה בהיטל, ואז מסתכל מי מהם יותר גבוה. אז z שווה 0 זה 0, בנקודה xy שווה 0, 0, z שווה 1 מינוס x מינוס y זה 1, כאשר xy שווה 0, 0, אז זה יותר גבוה, זה יותר נמוך, כמו שגם ראינו בסרטוט המרחבי. אוקיי, עכשיו אני טוען שאני מוכן לבנייה של האינטגרל המשולש, ואיך אני בונה אותו, אז בוא נתחיל עם שלושה גבולות לאינטגרלים. לפני שנייה שלושה גבולות.
הנה בנינו שלושה גבולות. הפנימי שלי זה Z, זאת אומרת מי למעלה מי למטה. אם ההיטל במישור XY זה Z, ואמרנו שמי שלמעלה מי למטה זה Z שווה 0 למטה, Z שווה 1 מינוס X מינוס Y למעלה. החלק החיצוני שלי זה זה ההיטל שלי, זה האינטגרל הכפול על ההיטל, ואם נחליט שאנחנו לוקחים קווים אנכיים, נריץ את x בין 0 ל-1 וניקח קווים אנכיים, נמלא את התחום בצורה הבאה, x יזוז בין 0 ל-1 כמו שאמרנו, ו-y שלי במקרה הזה, אם לוקח את זה ככה, אז y שלי זז מ- לכל חץ אנכי בין 0 ל-1, הוא זז בין y שווה 0 לישר הירוק הזה, שזה y שווה 1 מינוס x כמו שאמרנו, אז בין y שווה 0 ל-y שווה 1 מינוס x. זהו, ובפנים פה אני שם את האינטגרל, אז אני אכתוב אותו בצורה האינטגרד, בצורה שנוכל לי, אני פשוט לא אכתוב את זה ככה, אני אכתוב את זה בצורה של, רגע, כאן, אני אכתוב את זה בצורה של 1 ועוד x ועוד y ועוד z, בחזקת מינוס 3. זה פשוט יהיה לי יותר נוח ככה לפתור את האינטגרל, אז זה dz, dy, dx כמו שאמרנו, z, dy, dx. אוקיי. טוב, בואו נעשה עכשיו את האינטגרל. עכשיו לעשות אינטגרל פה זה פשוט, יש לי כאן משהו לינארי, הכל משתנה, זה לא הולך להיות יותר מדי מסובך, בואו נראה. אני קודם כל אעשה לפי Z, אז אני אמחוק את החלק הזה. אוקיי, ואני צריך גבולות, אז הגבולות שלי היו לפי Z, הם היו מ-Z שווה 0 עד Z שווה 1 מינוס X מינוס Y. אוקיי, ועכשיו אני עושה את הקדומה. לפי Z, X ו-Y קבועים, זה פשוט לעשות ל-F בחזקת N, זה F בחזקת N ועוד 1, חלקי N ועוד 1, אז אם אני עושה את זה ככה, אז זה יוצא 1 ועוד x ועוד y ועוד z בחזקת מינוס 2, ואני צריך לחלק, אמרנו f בחזקת n ועוד 1 לחלק ל-n ועוד 1, אז לחלק למינוס 2. כאן אני אמור להכניס dy, עשיתי את האינטגרל לפי z, dx. אוקיי, בוא נחשב את זה שנייה, עוד פעם נעתיק, אני מחוק את מה שלא צריך, אוקיי. כשאני מציב ב-z 1 מינוס x מינוס y, אני מקבל x ו-y מתבטלים, 2 במינוס 2 שזה רבע, עם המינוס 2 למטה זה מינוס שמינית. אוקיי, ואז אני צריך להוריד את ההצבה של z שווה 0, שאני אציב z שווה 0, זה 1 ועוד x ועוד y במינוס 2 חלקי מינוס 2. 1 ועוד x ועוד y חלקי מינוס 2 לחלק למינוס 2. אוקיי, זה היה הצבה של z. עכשיו אני צריך לעשות אינטגרל לפי y. אז בואו נעשה את זה. עוד פעם נעתיק, נמחוק את מה שלא צריך, אז עכשיו שאני רוצה לעשות אינטגרל לפי y, אז בואו נמחוק את כל החלקים האלה. טוב, עכשיו שאני רוצה לעשות אינטגרל לפי y, אז מינוס שמינית לפי y זה מינוס y, האמת שעדיף כזה כבר גם נכתוב את הגבולות, אז בוא נכתוב שם את הגבולות קודם, רגע, בוא נכתוב את הגבולות. גבולות שלי לפי y היו y שווה 0 עד y שווה 1 מינוס x, ובפנים אני צריך לעשות אינטגרל לפי y, אז אמרנו זה מינוס y חלקי 8, ועכשיו אני צריך לעשות מינוס, ובוא נראה. כאן יש לי עוד פעם
משהו לינארי, אז f בחזקת n זה f בחזקת n ועוד 1 חלקי n ועוד 1, זה הקדומה, אז בואו נעשה את זה. זה 1 ועוד x ועוד y בחזקת מינוס 2 ועוד 1 ומינוס 1. לחלק למינוס 1, אבל עם המינוס 2 פה זה 2. כן? לחלק למינוס 1, עם המינוס 2 שיש לי במחנה זה 2. זהו. עכשיו אני צריך ללכת להציב את y שווה 1 מינוס x ו-y שווה 0, אז בואו נעשה את ההצבה הזאת. אוקיי. עוד פעם נמחוק את מה שלא צריך. נמחקתי, ובואו נתחיל להציב. אז כאשר אני מציב y שווה 1 מינוס x במינוס y חלקי 8, אני מקבל מינוס 1 פלוס x לחלק ל-8. כאשר אני מציב 1 מינוס x כאן במקום ה-y, אז זה יוצא לי 2 במינוס 1, אז 2 לחלק ל-2 זה מינוס רבע. וכאשר אני מציב y שווה 0 פה, אני מקבל 0, זה כמובן עם סימן מינוס לפני זה, אבל זה 0, ומינוס הגבול התחתון פה, יוצא לי, בוא נראה, אז זה מינוס שיש לי כאן, עם מינוס שאני מציב את ה-y שווה 0, אז זה פלוס, עכשיו זה 1 ועוד x, זה בחזקת מינוס 1, ולחלק ל... 2. אוקיי, עכשיו אני צריך לעשות לדבר הזה אינטגרל לפי x. אז טוב, בואו נעשה את זה האמת 1-1, אני צריך קודם כל הגבול. הגבול שלי הוא בין x שווה 0 ל-x שווה 1. ובואו נעשה לאיבר איבר אינטגרל, אז מינוס שמינית עם x, אינטגרל לפי x זה מינוס x חלקי 8, מינוס רבע זה גם מינוס x חלקי 4, סך הכל זה יצא לי מינוס 3x חלקי 8, x חלקי 8 שאני עושה לו אינטגרל לפי x זה x בריבוע חלקי 16, ו-1 ועוד x במינוס 1, שאני עושה אינטגרל, זה פשוט לן, ולחלק לשתיים. אופה, סליחה, כאן אני צריך שנייה. נמשיך כאן. פלוס, אמרנו, לן של 1 ועוד x, לחלק ל-2, כן? כי ה-2 פה היה לי למטה, 1 ועוד x במינוס 1 אינטגרל זה לן. טוב, זה שאני אעשה לדבר הזה תוצאה סופית, זה יצא לי ככה. כשאני מציב 1 זה מינוס 3 מיניות ועוד 1 חלקי 16, אז זה יוצא מינוס 5 חלקי 16. לן שאני מציב בו 1 זה לן 2 חלקי 2. לן 2 חלקי 2, פעם סליחה, אוקיי, ושאני מציב 0 אז כאן זה 0 ב-x'ים, ולן של 1 ועוד x שאני מציב בו 0 זה לן של 1 אז זה גם 0, סך הכל התוצאה הסופית, מינוס 5 חלקי 16 ועוד לן 2 חלקי 2 ואנחנו סיימנו.